בואו נדבר על השבועות הקרובים. שואלים אותי למה מדובר בשבועות גורליים לעתיד המדינה, ולמה אנחנו חייבים לחתור להכרעה מול ממשלת החורבן. תסתכלו מה קרה פה בשנה וחצי שהם שולטים. תסתכלו, ניסיון ההפיכה קרה אותנו כחברה, הם הביאו עלינו את הטבח הכי נורא שהיה כאן, את המלחמה הכי ארוכה, הצפון והדרום ננטשו, ישראל הופכת להיות מצורעת בעולם, החטופים והחטופות מופקרים, והמרקם החברתי והערבות ההדדית בחברה שלנו פשוט נעלמים. אני בכלל מדבר על הכלכלה שנמצאת במצב על הפנים וזה יתנקם בנו עוד שנים. בקיצור, האסונות רק הולכים ונערמים ומחמירים ומחמירים. והם כאילו כלום. ממשיכים להעביר תקציבים ולסדר ג'ובים ולהתנהל כרגיל ותכלס, הם צודקים. איך אמר גולדקנופ? למי רע פה? למי רע פה? אוקיי, הבנו. אז הם הממשלה הכי גרועה בהיסטוריה. אבל השאלה הבאה ששואלים אותי זה מה הלחץ? למה זה דחוף שהם יעופו ושהכנסת המחורבנת הזאת תתפזר תוך שבועות? זה נובע משתי סיבות. הראשונה, כל יום שהם כאן, האסונות רק מסלימים ורק נערמים. והשנייה היא סיבה פרקטית. אם אנחנו לא מעיפים אותם עכשיו, בשבועות הקרובים, יש מצב שלא נוכל אחר כך. אם הם יהיו כאן בסוף יולי, עם היציאה לפגרה של הכנסת, אז שהם יחזרו מהפגרה, אחרי החגים, בסוף אוקטובר, אנחנו בסרט אחר לגמרי. קודם כל פסיכולוגי. משהו בחברה הישראלית פשוט התרסק. עם אותה ממשלה שהייתה אחראית לטבח ולאונס ולרצח, תישאר כאילו כלום. תישב במקום ביום השנה לטבח, זה ירסק אותנו. ומעבר לזה, ברמה הפרקטית, אנחנו נהיה עם מפכ"ל ועם ראש שב"ס מטעם בן גביר. סיכוי לא מבוטל שגם ראש השב"כ יפרוש, ועד אז נתניהו ימנה מישהו מטעמו. יש סיכוי עצום שטראמפ יחזור לבית הלבן, ואתם יודעים, הוא לא בדיוק אביר הדמוקרטיה, ובום, בין רגע, גם היכולת וגם האנרגיות להביא את השינוי יצנחו פלאים. אני בכלל לא מדבר על הבידוד המדיני שיחמיר, ועל הגל השקט של ישראלים שיורדים מהארץ ומשקרים לעצמם שזה זמני, גל שהוא כשלעצמו כמו סרטן שיכול תוך חודשים לאכול את החברה הזו מבפנים ולרסק את הסיכוי שלנו להשתקם. בקיצור, זה המצב. והאמת, זה מצב מלחיץ ומבאס, אבל זו לא גזירת גורל, זו לא. אם את או אתה שרואים אותי עכשיו, תעבירו את הסרטון הזה הלאה ותגידו שאני מגזים, או תצחצקו שזה מבאס, אבל לא תעשו סוויץ' בראש. אז נגמר הסיפור. אבל אם תעצרו, רגע אחד, להפנים שזה בידיים שלנו לשנות את זה, אז השינוי הרבה יותר קרוב ממה שחושבים. ישראל עדיין דמוקרטיה, וכל מה שצריך כדי שהסיוט הזה, סיוט, יסתיים, הוא שנבין שזה עלינו, ושאין כוח בעולם שיכול לעצור עם אם הוא מחליט שנמאס לו. כל מה שאנחנו צריכים לעשות, זה פשוט להראות להם את זה. להפגין יום אחרי יום, לשבש את הפעילות של הממשלה, לשבות ופשוט לעצור את המדינה, עד שהם יפזרו את הכנסת. אנחנו מתחילים ב-16 ליוני, אבל זה יצליח רק אם נהיה מאות רבות של אלפים, רק אם נבין שזה להיות או לחדול, רק אם נבין שאנחנו העם זה הריבון ושהדרישה שלנו להחזיר את המנדט לעם היא הכי ערכית והכי מוסרית שאפשר לבקש במציאות הנוכחית. אז תצטרפו ב-16 לחודש ואנחנו מסיימים את האירוע הזה.